חומר עשוי 3 מרכיבים עיקריים, שיידר, טקסטורות ומיפוי. גם בשיעור הזה אנחנו נתמקד בווקטורס שהם מיפוי. זה נכון שה-UV היא הדרך הכי מדויקת ליצור מיפוי של טקסטורות, אבל הוא יכול להיות time consuming בעיקר כשמדובר באובייקטים מסוימים. יש עוד דרכים יותר גמישות לגשת לעניין. נתחיל עם זה שאנחנו יכולים לעשות מניפולציה למיפוי ישירות מהשיידר גרף. למשל, יש לנו פה 3 עציצים עם חומר זהה. החומר שלהם מסודר לפי 3 המרכיבים העיקריים בצורה ברורה, שיידר, טקסטורות ומיפוי. בתחילת השרשרת נמצא נוד שנקרא Texture Coordinate. לנוד הזה אין כניסה כי הוא תמיד הראשון בשרשרת. כמו שהנוד של ה-Material Output אין יציאה כי הוא תמיד האחרון בשרשרת. ה-Texture Coordinate מכיל שלל מיפויים של וקטורים. למשל, ה-UV שלמדנו להכיר. מה אם היינו רוצים להגדיל טיפה את הלוגו של 3 העצים? אמנם יש להם את אותו החומר, אבל לכל אחד מהם יש UV משלו. אם נכניס נוד בשם Mapping שנמצא בקטגוריה של Vectors, בין האינפוט של ה-UV לטקסטורה, נוכל להוסיף מניפולציה על כל מי שיש עליו את החומר הנוכחי. המאפינג דומה מאוד למניפולציה שעשינו ל-Islands ב-UV אדיטור, מזיזים, מסובבים ומשנים את הגודל. רק שהפעם אנחנו עושים את המניפולציה מה-Node אדיטור, והוא משפיע על כל מי ששותף בחומר. יש לנו טקסטורה לחומר של העלים של הצמח, אבל חסר להם מיפוי. עכשיו נעשה UV לעלים, המש שלהם בוא נאמר לא הכי מאפשר. לא צריך UV. כן, שמעתם נכון, יש עוד וקטורס למיפוי חוץ מה-UVs. נשתמש ב-Texture Coordinate שנמצא בקטגוריה של Input, הפעם בפריסה של Generate. ה-Generate ייתן לנו פריסה של האובייקט משלושת הכיוונים של העולם. נחבר אותו לווקטורס של הטקסטורה, וכבר יש לנו מיפוי. נוסיף Mapping, שנוכל להקטין את הטקסטורה. כבר נראה סביר, אבל יש מתיחות מוזרות כאן למטה. אם נעביר את הטקסטורה ממצב flat לבוקס, נוכל לנצל את התכונה של ה-Generate למפות את הטקסטורה משלושת הכיוונים יחד. יש לנו פה אפילו את היכולת לטשטש את החיבורים בין הכיוונים השונים. זה יעבוד הכי חלק כאשר הטקסטורה שלנו היא seamless, והיא מתחברת כמו מרצפת בכל כיוון שנסובב אותה. זה לא מושלם, בעיקר באזורים המעוגלים, אבל זה עושה את העבודה. בעיקר אם זה משהו ברקע או פרטים משניים שאנחנו מוסיפים לחומריות שלנו. טקסטורות פרוסידורליות כמו הנויז שכבר הכרנו משתמשות בצורה דפולטיבית ב-Generate, ולכן הן לא דורשות פריסת UV. בואו נעבור זריז על עוד תצורות מיפוי ב-Texture Coordinate. יש לנו את ה-Object. דומה מאוד ל-Generate, רק שהמיפוי קורה מהמיקום של ה-Origin. הקאמרה ייתן לנו מיפוי מהכיוון של המצלמה. נחזיר את הטקסטורה לפלט. זה יכול להיות פתרון זריז לתמונה סטטית או לייצר אסתטיקה חמודה לאנימציה. הווינדו דומה לקאמרה, אבל מושפע מהחלונית של ה-viewport. אם נתקרב או נתרחק מהאובייקט זה ישפיע על הגודל של המיפוי, ואפילו שינוי גודל של החלונית של ה-viewport ישנה גם הוא את הגודל של המיפוי. הנורמל יכול לשמש למשל לעשות שלג או אבק מהכיוון שפני השטח של האובייקט פונים. אנחנו נשתמש ב-Generate הרבה בטקסטורות שאנחנו קוראים להם Imperfections, שהמטרה שלהם היא להוסיף למשטחים שריטות, טביעות אצבע, עיבוי אבנית, חלודה ועוד בשביל להתחקות אחרי ריאליזם. בואו נוסיף להציץ כאן טקסטורה של טביעות אצבע. נחבר ל-Generate, נוסיף Mapping, נעביר לבוקס ונחבר ל-Roughness. בשביל להגיע לדיוק ולוודא שהן אכן שמנוניות ומגעילות, נוסיף גם את ה-Color Ramp. יש בתקיעה עוד שלל רציני של טקסטורות. תיצרו צמחים אקזוטיים בעזרתם, ונסו את שיטות המיפוי השונות, ותראו מה אתם מצליחים להוציא מהן. זהו, יש לכם את כל החתיכות פאזל בחומרים. שיידר, טקסטורות ומיפוי, ואנחנו יודעים איך לעשות מניפולציה על כל אחד מהם. כל דבר שתרצו לייצר יהיה קומבינציות וערבובים של האלמנטים האלה. נתראה בשיעור הבא.